תפילה שכתוב משתבורי, נכנס ראש השונה. זה דבר קצת ישן, אבל גם עכשיו יש עוד פעם. עוד קוף, עוד קוף, עד יגימה. מי שלא יודע, מלפות הברכות מהבוכת שזה מוסה. כן. נכון. מי שלא יודע, אם זה מלפות אחת השתייה. השאלה היא, מה היה לפני הגזירה? היו עברו את הברוכס של מלכס היה בחשכס. כן. זה היה מוסף רגיל. זה בטל המוסף ההוא. אז היום מי שלא יודע, שיתפלל מוסף של פעם. של פעם, לפחות שיקיים את המשה. למה בשבוע לא מזכיר את זה? כמו שהיום שחס, אז היה שחס. מי שלא ידע, אז לא ידע את השטרש, פשחס רגילה. פשחס רגילה. גם היום, פעם את המוסף של פעם. זה בשבוע לא מזכיר. מזכיר את ה... מוסף של יום, או ששונה. שונה. יש סיבה לזה, או ש... אחרי זה... להגיד שעקרו את זה לא מסתבר, זו השאלה, מדוע? למה נשעקרו את זה? למה שיעקרו? אמרו, עושים, כמו שהפעם הביאו את זה, משחס, את המוסף. מוסף. לא ביטלו את ה... את השחס. זה היית פעם מוסף. זה משבוע שדן, על זה הוא לא דן. זה הוא לא דן. מה שאתם אומרים, אולי יכול להיות, אבל זה נראה חידוש. חידוש, כן. זה נדבר בקודם. נשמע משהו. היה... פונים יופס, יש... פונים יופס. כן. פונים יופס, בעל הפלות. פונים יופס, בעל הפלות. כן, כן. שואל שאלה, לא הבנתי כך את השאלה, והתירוץ עוד יותר. הוא אומר, וידי מאסר בכל לושן. וידי מאסר, אלה נאמורים בכל לושן. כן. וידי מאסר. אז שואל, יש בסוף תפילה, שקיפו ובורא יחס עמכו את ישראל. אם אומרים את זה בארמית, מי יכניס את התפילה הזאת למעלה? כך הוא שואל. מי יכניס את התפילה לשמיים? מלאך השורץ לא מכירים מרמש. כך הוא שואל. אנחנו אם אומרים זה פוסיק. תפילה, איך זה נכנס, איך זה יעבוד? על המקום. הפונים יופס על המקום. כן, היינו יכולים להגיד שפוסיק בתואר זה אחרת, אולי פסוק. אם אומרים פסוק, זה אולי אחרת, אבל כך הוא שואל. התירוץ לא הבנתי. כן? אז הוא אומר, שולש מפתחס הם רק אצל הקודש ברוך, מפתח של קשומים, של פרנוסה, כמו אומרת בטאניס, רק הריבון שלו, מפתח של פרנוסה, רק הריבון שלו מחזיק, אז התפילות באות אליו. ישירות. ישירות אליו, כן, זה עוד היינו יכולים, ישירות, כן, גם חידוש. מביא ראיה מחנה, חנה התפללה בלחש, למה? כי מפתח של בונים אצל הריבון שלו אלום, וזה עושים בלחש. הוא אומר כך, הוא אומר, וידי מאסר זה לא בקול, רק מיקרובקירים זה בקול, זה בלחש, כי זה הולך ישר לריבונו של עולם, אם מתפללים לפני השם צריכים לעשות בלחש, כמו חנה שביקשה על הבנים, חנה. אבל לומדים מזה את כל התפילות. אין לי אומר לו, כן. אבל מזה לומדים את כל התפילות. כל התפילות, פסחידש... בלי מקור. בלי מקור, כן. אפילו... איפה בונים?